ואני מקווה שלא תכירו. תודה רבה, זקאלר, תודה, בוקר טוב. שואל אותנו אחד הצופים, האם לא נכון לפנות לחברות הסלולר לתת שימוש חינם לתושבי הדרום או לשיחות שמתקשרות אליהם? שווה, ננסה, נבדוק. רק בוא תגמור את התשובה שלך. כמה שהדיון הוא באמת בלתי אפשרי כזה, וליבנו עם המשפחות ועם ההחלמה מהירה לפצועים, מה שצריך לעשות, אני מאוד מקווה היום שימנחו על להוות, זה מה שאני יכול להציע לדרג המדיני, אינני אושיה צבאית ואני לא רוצה להציע לצהל כלום, אנחנו עם צהל, זה ברור וזה תמיד, וגם כל פעולה כזאת היא פעולה מוצדקת מן הסיבה הפשוטה שמדינה חובתה להגן על אזרחיה. השאלה מה תהיינה התוצאות לאחר מכן, ולא צריך להיות גם צודק בעניין הזה, חייבים להיות חכם, תראו מה התוצאות. ודבר יגרור דבר. עכשיו, זאת היא כרוניקה של הסלמה ידועה מראש. כולנו יודעים שמה שקרה אתמול זה מה שגרר היום, ואנחנו מפחדים מאוד שמה שקרה... אבל הקרה היה לפני אתמול. אני הבנתי, אני שמעתי שפה אתם מאוד נורא ביקשתם את המבצע הזה. אני מאוד הייתי רוצה מבצע שפותר את הבעיה בדרום. לא מבצע שאפשר לארגן איזושהי אורגיה דביקה של לאומיות סביבה. זה לא הנקודה. ארי, משפט אחד, כי מחכה לנו בנימין בן אליעזר על הקו. משפט אחד, לפני שאנחנו שוקלים מבצע קרקעי וכניסה מסיבית לעזה, אולי הגיע הזמן לסגור להם את החשמל? הלו בשעות האלה מדינת ישראל מספקת חשמל לעזה. איפה הגבול של הטירוף הזה?